לדרוש ממני לוותר על הכהונה כשאת מפקירה נשק מעמיד אותי במצב מאוד לא נעים. אולי גם מישהו רע. לדרוש ממני לוותר על העתיד שלי, על הקריירה הצבאית שלי. הדבר כזה יכולים להעיף אותי על טיל. אני לא אסכן את כל זה. אוקיי, סליחה. משהו כן. את לא יכולה להיות רגילה. כל היום הזה חיכיתי לשבת עם חברות שלי שיאהבו אותי, שיחבקו אותי, שיצחיקו אותי, ושיגידו שגיל 30 לא כזה מפחיד. והאמת היא שהוא מפחיד רצח. לא יודע, קצת נמאס לי מהזיונים החד פעמיים האלה. לא, לא, שלא תביני, לא נכון. יש לי בזמן האחרון יותר זין מאוכל, אבל זה קצת מצח לי שנסית בזה כל כך הרבה, את לא חושבת? לא, לא, אני ממש מוכנה למישהו רציני. אני ממש. יואו, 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 ואת שלי על הסק. אני גומרת פה עכשיו אם אני מספרת לך. תקשיבי, זה הזין הכי גדול שאי פעם זיין אותי. תגיד, קיבלת פעם בתחת? יא זונה. אני בקבוצת וואטסאפ של השכבה. תביא את הפוקה, חשבתי עברנו את זה. תביא את הפלאפון שלך או שאני פרסמת. את סרוטה לגמרי, תקשיבי. תביא את הפלאפון. אין לי תמונות שלך. אין לך תמונות שלי, משום מה ממשיכות להופיע באתרי פורנו באוקראינה. אין לי מה לעשות עם זה, אין לו אצלי בטלפון. סבבה. אז אולי אם כולם יראו את הזין הקטן שלך, הם כן יעלמו.